טוב, ערב טוב לכולם. אני שמח לפתוח את המושב הראשון של הכנס היום, ואני רוצה רק לומר כמה משפטים. זה סוג של דחף לב בר כיבוש, להגיד משהו בכל זאת, לפני שאני רק משמש פה כמנחה. אני צריך לומר שהנושא הזה של היחס בין משפחה וירושה הוא נושא שבעצם מלווה את חוק הירושה מאז היווסדו. חוק הירושה מוצג לראשונה ב-1952 ולוקח לו 13 שנה לעבור בקריאה שלישית ב-1965 בכנסת. יש לזה הרבה גורמים, כאשר המרכזי שבהם הוא העובדה שחוק הירושה הוא החוק האזרחי הראשון שמדינת ישראל יוצרת בעצם כחוק מקורי. ומכיוון שהוא גם מצהיר על עצמו שהוא בניין אב, כך זה מופיע בהצעת החוק, לחוקים האזרחים שיבואו אחריו, הרי שסביב החוק הזה מתנהלת מלחמה גדולה מהרבה מאוד כיוונים בשאלה איך לעצב אותו, למשל המקום של המשפט העברי בחקיקה. אבל גורם נוסף שגורם לכך שהחוק מתעכב נוגע כמובן לשאלות של מהי משפחה. ואני אתן רק דוגמה אחת בולטת. סעיף 55 בחוק הירושה עד היום, הסעיף הידוע בשם, סעיף הידוע בציבור, לא נמצא בהצעות החוק המקוריות, הוא לא נמצא בהצעה של 1952, הוא גם לא נמצא בהצעה של 1958. להפך, ההצעות האלה אומרות שהם שקלו להכניס סעיף כזה, אבל אנחנו סבורים שזה לא נכון, כי שמירת המשפחה כיחידה בסיסית של החברה והמדינה דורשת לראות כיורש על פי דין רק מי שהיה נשוי למוריש על פי דין. מה קורה? מה שקורה זה שבמהלך הדיונים בוועדת החוקה נכנס הנושא הזה של הידועים בציבור, וכדאי לשים לב לאיך זה קורה בסופו של דבר. זאת אומרת, עד היום המונח ידועים בציבור לא מופיע בחוק הירושה. סעיף 55 מדבר בצורה מאוד אמורפית על איש ואישה, חיים חיי משפחה במשק בית משותף, אך אינם נשואים זה לזה, דבר שגורם לחבר הכנסת אליהו מרידור לומר במליאה שבאופן עקרוני הסעיף הזה יכול להתפרש גם כסעיף שחל על אב ובת או אח ואחות שחיים במשק בית משותף. הסעיף הזה גם לא נמצא בפרק שבו הוא היה צריך להיות, הפרק של הירושה על פי דין, הוא נמצא בפרק של הצוואה כסעיף אחרון, ממש כטלאי כזה, ומקבל את הכותרת המוזרה מעין צוואה, וזה כמובן נועד כדי להתחשב ברגשות הציבור הדתי. אז זו רק דוגמה קטנה שאפשר להרחיב בה עוד הרבה לקשר ההדוק בין ההסדרים שחוק הירושה מנסה לעצב לבין מבנה המשפחה שעומד בבסיס החוק הזה. במושב הזה יש לנו ארבעה דוברים, כפי שפרופסור אלפרין קדרי אמרה, המושב צריך להסתיים ב-6:10, ולכן אני ארצה מאוד שכל אחד מהדוברים ידבר כ-20 דקות, וישאר לנו גם זמן, כך אני מקווה, לשאלות מן הקהל. בסוף המושב הזה לא יהיו שאלות לאחר כל הרצאה, אלא אם יישאר זמן נעשה את זה בסוף. אז בואו נתחיל. הדוברת הראשונה היא השופטת צילה צפת מבית המשפט המחוזי בתל אביב, שתדבר על הכתובה והשפעתה לעיזבון. השופטת צפת מכהנת החל מ-1997 כשופטת, מ-2006 כשופטת מחוזית, היא ממלאת תפקידים רבים וביניהם נשיאת הוועדה למשפט אזרחי, דין ופרוצדורה בארגון השופטים הבינלאומי, נציגת ארגון השופטים הבינלאומי בוועידת האג למשפט בינלאומי פרטי, וסגנית נשיא ארגון השופטים האירופי. בבקשה. לא נוח. טוב, אתמול בערב כשהכנתי את הדברים שלי להיום, הכנתי לי רשימה של נושאים שעליהם אני רוצה לדבר, והגעתי לבערך משהו כמו 10 נושאים, שבהקשר להשפעת הכתובה על העיזבון, ואני מונה אותם. ראשית, סמכות. אי אפשר הרי לדבר בנושאים האלה בלי לדבר על סמכות. טוב, אז נתחיל כמו שאמרנו בנושא הסמכות, אי אפשר בלי זה. הכתובה היא מוסד של המשפט העברי שנועד להבטיח את הדידה הכלכלית של האישה בין בגירושים בין בפטירה. הנחת העבודה הזאת תלווה אותנו לאורך כל הדיון שלנו, למרות שעל פי החוק אין ספק שהסמכות לדון בתביעות של כתובה מן העיזבון היא לבית משפט לענייני משפחה. כלומר, בית משפט אזרחי ידון. עכשיו, זה לא פעם ראשונה ולא הנושא היחיד שאנחנו רגילים לשעטנז כזה שבין הדין העברי והמשפט האזרחי, ואנחנו נראה כיצד מיישמים את העניין הזה. כלומר, מבחינת סמכות, הסמכות היא לבית משפט לענייני משפחה לדון בכל תביעה של כתובה נגד העיזבון, להבדיל מהנושא
של כתובה במקרה של גירושים. אוקיי? עכשיו, על קו התפר שבין חוק יחסי ממון לחוק הירושה. בנושא של כתובה אני מדברת, בנושא של קו, יש הרבה קווי תפר בעניין הזה, אני מניחה שפרופסור ליפשיץ' אחר כך ירחיב בעניין הזה להיבטים אחרים, אבל לעניין כתובה, כפי שידוע, אנחנו בפקיעת הנישואים, עקב מוות, דבר ראשון אנחנו פונים לחוק יחסי ממון כדי לראות מה היקף העיזבון. מה לנו, אני מדברת מפי האלמנה, כי כשאנחנו מדברים על כתובה, זה תמיד האלמנה היא הטובת. מה לאלמנה ומה בעיזבון. אז אחרי שאנחנו עושים את האיזון ורואים מה מחצית ההפרש, אנחנו פונים לסעיף 17 לחוק יחסי ממון, שקובע, אין בחוק זה כדי לגרוע מזכויות על פי חוק לתיקון דיני משפחה מזונות או מזכויות האישה על פי כתובתה. אז עכשיו אנחנו נמצאים במצב כזה שהאישה יודעת מה היקף הנכסים שלה מכוח הנישואים, מה היקף הנכסים שנותרו בעיזבון, ובנוסף להיקף הנכסים שלה מכוח הנישואים יש לה גם את הכתובה. זה צעד ראשון. עכשיו היא הולכת ובודקת מה ירושתה, וכאן אנחנו רואים הבדל בין דין הכתובה כאשר מדובר בירושה על פי דין לבין דין הכתובה כאשר מדובר בירושה על פי צו קיום צוואה. אז כאשר אנחנו מדברים על ירושה על פי דין, תחת הפרק של פרק השני בחוק הירושה, ירושה על פי דין, אנחנו פונים לסעיף 11 ג' שקובע שהמגיע לבן זוג על פי עילה הנובעת מקשר האישות, ובכלל זה מה שהאישה מקבלת על פי כתובתה, ינוקה מחלקו בעיזבון. זאת אומרת שאין כפל. יש לנו את העיזבון שהיא מקבלת על פי דין מחצית מהעיזבון, ויש לנו את הכתובה. היא לא מקבלת גם את זה וגם את זה, החלק של הכתובה ינוקה מהחלק בעיזבון, אבל אם הכתובה גבוהה יותר מהסכום של העיזבון, היא רשאית לבחור בכתובה ולא בעיזבון. כלומר, המבצע הוא, קחי את הגבוה מביניהם. זה במקרה של ירושה על פי דין, ובעניין הזה בעצם החוק פותר את הבעיה. מה קורה בירושה על פי צוואה? בעניין הזה החוק שותק, אין כל הוראה מה הדין כאשר מדובר בירושה על פי צוואה. בעניין הזה אנחנו פונים לסעיף 104 לחוק הירושה, בסעיף 104 א' 3, שהוא בפרק השישי שעניינו ניהול עיזבון, סדר עדיפויות בין חובות, נקבע שחובות המוריש, החובות שהמוריש היה חייב ערב מותו ולא נתבטלו במותו, לרבות המגיע לאשתו על פי כתובה, במידה שסכום הכתובה אינו עולה על סכום סביר. כלומר, זה חוב משוריין כמו חוב של נושים אחרים. העיזבון חייב לאישה את הכתובה. עכשיו, מה קורה כאשר הגברת זוכה על פי הצוואה, ובנוסף לזה יש לה חוב משוריין על פי החוק? זה בעצם סותר את סעיף 11 ג' שמתאר לנו את המקרה של קיזוז כאשר מדובר בירושה על פי דין. אי אפשר לומר שהרבה בתי משפט עסקו בעניין הזה. פסק דין הראשון שעסק בנושא הזה הוא משנת 75, שנתן אותו השופט המנוח יצחק שילה, ושמו ברכה קיפר נגד רפשטיין. ברכה קיפר נגד רפשטיין. במקרה הזה מדובר בנישואים שניים. כן, 951 על 75, תיק עזבונות בתל אביב.
מדובר בנישואים שניים. במהלך החיים המשותפים העביר המנוח מחצית מהדירה על שם הגברת קיפר. בצוואתו הוא הותיר לה את המחצית השנייה של הדירה, ובנוסף לזה קיבלה פירות מנדלן שהוריש לנכדיו. הגברת הלכה וטבעה מזונות מן העיזבון, ובית המשפט פסק לה מזונות מעבר למה שהיא מקבלת בצוואה. לאחר מכן הגברת הלכה וטבעה גם את הכתובה. כאן השופט שילו פרץ דרך בעצם. והוא הגיע למסקנה שהועיל והגברת ידעה על הצוואה, ידעה שהיא מקבלת מנה בצוואה ולא מחתה, כלומר לא התנגדה, זה אומר שהיא ויתרה על הכתובה. וזה מה שהוא החליט, שאין גם צוואה ואין גם כתובה. המקרה הבא שהתגלגל לפתחו של בית המשפט ועבר שלוש ערכאות, הוא מקרה של הזוג שנקרא להם הזוג איקס, שחיו באושר ואושר במשך 30 שנה, במהלך החיים המשותפים צברו רכוש, והמנוח גם הקים מפעל משגשג שהכניס לו ממון רב. לאחר 30 שנה נפטרה אשתו, הם ילדיו, שלושת ילדיו, ולאחר מותה הוא פנה לילדיו והוא אמר להם, תראו, אצלנו יש מסורת שהילדים מסתלקים מהעיזבון. והילדים הטובים הסתלקו מהעיזבון, וכל הרכוש המשפחתי נותר בבעלות המנוח. לא עבר זמן הרב, והאדון איקס פגש גברת אחרת, הם קנו בית בקיסריה, מרכושו, והם לקראת הנישואים, כמה תקופה קצרה לפני הנישואים, הם ערכו הסכם יחסי ממון. בהסכם היחסי ממון הוא הבטיח, כלומר הוא קבע שמחצית מהבית בקיסריה תירשם על שמה, ונוסף לזה, לאחר פטירתו היא תקבל את פיצויי הפיטורים שמגיעים לו. הזוג הצעיר ניסה, ובכתובה הוא רשם לה 3 מיליון שקלים. אנחנו מדברים על מקרה לפני 20 שנה, מדובר בהון תועפות. ב3 מיליון שקלים באותה תקופה ניתן היה לקנות בקיסריה מספר בתים. לא עבר זמן רב והוא כתב צוואה, ובצוואה הוא הוריש לה את החלק השני של הבית ובנוסף את החשבונות המשותפים. חלפה 1.5 שנים והמנוח נפטר. הגברת, קודם כל הסכם יחסי ממון קוים, הוא עוד בחייו העביר לה מחצית מהבית בקיסריה, לאחר פטירתו הגישה תביעה לבית הדין לעבודה לקבל את פיצוי הפיטורים, משהו כמו 1 מיליון ש"ח, אולי יותר. לאחר מכן קוימה הצוואה, היא קיבלה את החלק השני של הבית בקיסריה, ולאחר שכל זה עבר, היא הגישה תביעה לקבל את הכתובה 3 מיליון ש"ח. התיק הגיע לכבוד השופט אבידן גלובינסקי שנמצא כאן באולם. אני חייבת להגיד שעורך דין צפת הוא זה שהוביל את התיק, מוכר לי מאיזשהו מקום. והשופט גלובינסקי בערכאה הראשונה בעצם חזר ואימץ את פסק דינו של השופט יצחק שילה בתיק ברכה קיפר, ואמר שהגברת ידעה, היא קיבלה גם על פי הסכם יחסי ממון רכוש רב, גם על פי צוואה רכוש רב, הגברת ידעה, לא מחתה, כלומר לא התנגדה, ולכן אין מקום לחייב את העיזבון גם בירושה. הוגש על זה ערעור, זה הגיע להרכב שופטים בבית המשפט המחוזי בחיפה, שם החילו קונסטרוקציה אחרת. אמרו שהיא תקבל את הכתובה, אבל צריך להגביל את הכתובה, והחילו את תקנת טליטולה, שזו תקנה שהתקינו בטולדו, והיא אחר כך אומצה על ידי במחוזות אחרים גם, והתקנה הזאת קובעת שיש לצמצם את הכתובה לסכום סביר, בעצם זה מה שקובע סעיף 104. והוא אמר שהתקנה, על פי התקנה, הכתובה לא יכולה לעלות על מחצית העיזבון. אוקיי, הוגש על זה ערעור לבית משפט העליון. בית משפט העליון
בעצם קיבל את עמדתו של השופט גלובינסקי בערכאה הראשונה. מי שכתב את חוות הדעת זה גם השופטת ארבל וגם השופטת נאור, כל אחד מכיוון אחר. השופטת ארבל אמרה, בעצם סקרה את כל הדין הדתי וכולי לגבי כתובה, והגיעה לאותה מסקנה שאי אפשר לתת גם את הצוואה וגם את הכתובה. השופטת נאור הלכה מכיוון אחר, היא אמרה מכוח הדין האזרחי, כאשר הם חתמו על הסכם יחסי ממון, הגם שזה היה לפני שנישאו, לפני שנרשמה הכתובה, אבל הם צפו כבר פני נישואים, אז היא כבר, סליחה, לקחה בחשבון שהיא מקבלת הרבה מאוד רכוש ולכן היא ויתרה על כתובתה. ובסופו של דבר מה שקורה הוא שעל פי הדין כפי שראינו עכשיו בעצם מכילים את אותו סעיף 11 ג' שחל בנושא של הדין של צוואה על פי דין גם על צוואות על פי ירושה. כמה זמן עוד יש לי? עוד 5 דקות. אוקיי. טוב, לגבי השפעת הכתובה על מזונות מן העיזבון, יש לנו סעיף ספציפי 59-7, חלק מהקריטריונים כאשר נפסקים או כאשר נשקל הנושא של המזונות, זה האם קיבלה כתובה. בעצם הנושא של מזונות מן העיזבון וכתובה מן העיזבון, הם שניהם נועדו להבטיח את עתידה הכלכלי של האישה, ולכן זה ברור לגמרי שאחד צריך לקחת בחשבון את השני. אוקיי? עכשיו, שלילת הזכות לכתובה. זה מקרה שגם נידון אצלי. גברת הגישה תביעה לכתובה, עוד בזמן שהייתי בבית משפט לענייני משפחה, והיא לא קיבלה כלום על פי הצוואה, היא הגישה תביעה לכתובה. היורשים טענו, הגברת לא מגיעה לה, היא מורדת, היא ישנה בחדר אחר, היא לא מקיימת חיי אישות וכולי. אז קודם כל קבעתי שזו טענה שלא הוכחה וגם לא הוכח שהמניעה הייתה ממנה, אבל בכל מקרה בשרשבסקי נאמר שצריך להיות מעשה בדין שהגברת מורדת עוד בחיי המנוח, ולא ניתן ליורשים להעלות את הטענה הזאת. עכשיו לגבי כתובה, האם אפשר לשלול זכות לכתובה? דרך אגב, אין אף מילה בחוק הירושה. יש בעניין הזה סעיף ספציפי לגבי מזונות, כי מזונות כן אפשר לשלול, ואני מפנה אתכם לסעיף 57 ב', קיימת הוראה שאפשר לשלול. השאלה שוב, האם צריך להיות מעשה בדין בטרם פטירת המנוח, או שאפשר לבוא ולהגיד הגברת מורדת ועכשיו אנחנו נתחיל, היורשים יגידו הגברת מורדת ועכשיו בית משפט יתחיל לשמוע ראיות בעניין הזה, האם היא מרדה לא מרדה, ויש סמכות כמו שיש בנושא של מזונות תוך כדי נישואים להכריע אם אין מורדת. אוקיי, עכשיו נושא חשוב מאוד זה שיערוך הכתובה. היות ודיברנו ואמרנו שהכתובה היא מוסד של הדין העברי, אז חלוקות הדעות בעניין הזה. האם יש לשערך על פי הדין העברי או שיש להכיל את המשפט האזרחי בנושא של השיערוך? השופט גרמן הוא היה הראשון שעשה ערך סקירה יסודית בפסק דין וקסלר של המשפט העברי, ומצא כי יש גם במשפט העברי מגמות שונות. יש כאלה שאומרים שאין לשערך כלל, יש כאלה שאומרים שצריך לשערך בדרך של פשרה, יש כאלה שאומרים שצריך לשערך על ידי הצמדה לדולר, יש כאלה שאומרים על ידי הצמדה למדד. השופט גייפמן לעומת זאת, עוד כשהיה בבית משפט למשפחה, קבע שהשערוך בבית משפט אזרחי הוא בהתאם לדין האזרחי והוא צמוד למדד. גם אני דנתי בעניין הזה וקבעתי שהטענה שאין לשערך כלל את הכתובה אינה מקובלת עליי, היא מרוקנת מתוכן את תכלית הכתובה, כמו את כוונת המנוח בחתמו על כתובה, העיקר בנסיבות דנן, כאשר חלפו כמעט 2 עשורים מיום הנישואים, וסכום הכתובה נכון להיום ללא שערוך הוא בבחינת לעג לרש. זה ברור שמי שכתב כתובה לפני עשרות שנים עוד בלירות ואנחנו לוקחים את הסכום הנומינלי נכון לעכשיו, אין לזה שום ערך. בנושא הזה דן גם בית משפט העליון בבעם פלוני
9606. גם השופט רובינשטיין שכתב את חוות הדעת העיקרית סקר את כל המשפט העברי לאורכו ולרוחבו, ובסופו של דבר קבע שיש מקום להכיל את הדין העברי ככל שהוא מתיישב עם עקרונות של המשפט האזרחי, והוא הגיע למסקנה שיש מקום להצמיד, אבל הוא השאיר את זה פתוח בנסיבות מתאימות. ולמה הוא התכוון כשהוא אמר בנסיבות מתאימות? ובעניין הזה אני חושבת שיש קצת בלבול כאשר מדובר על כתובה מוגזמת לעומת שיערוך כתובה, ולדעתי צריך להפריד בין שני הדברים. שיערוך כתובה לדעתי צריך להיות הצמדה למדד, לא צריכה להיות על זה מחלוקת בכלל, וזהו. כאשר אני מדברת על על התאמת הכתובה, או האם הכתובה מוגזמת, כמו במקרה הזה של 3 מיליון שקלים, והיא חורגת מעבר, היא כמעט אוכלת את כל העיזבון, יש מקום, כמו בסעיף 104, שמאפשר לנו לקבוע את הסכומה, את הכתובה לסכום סביר. מה זה סכום סביר? זה בית משפט יקבע בהתאם לנסיבות העניין. כמו תקנת הליטולה, למשל, שבעצם מגבילה את סכום הכתובה לכך שזה לא יעלה על מחצית העיזבון. זהו, פיניטו? טוב, זהו, זמני תם. כמעט עברנו את כל הנושאים, אבל השאר בפעם הבאה. אז תודה רבה לכם.